מה, סגרת את האזור? למה? תגידי לו ל... כן. כן, כן, זה יותר מדי. כן. בשביל מה את שמה שמנת? אני את שמה שמנת? אני הולך ללות שמה. בואי, תצלמי שאני עושה את זה. עוגה. זה וידאו, זה וידאו. ככה שעוד רוצים להכין נגד, נו, באמת. אני את הגבינה שלי. זה אותו דבר. תגידו. הנה, דדה שרה, הכנסנו אותה למטבח. זה מקליט? כן, כן, מקליט. ישר יאללה למטבח, עוגת גבינה, טעימה, ואיינה עושה לנו סלט. מה? הנה סבתא מרגלית. אני תפתעלה, אני אותי, מה תשאלה בקטעה הזו? יואו.